לתקוף ימינה. יותם טל בחילופי הגנה התקפה עם שי הרשקוביץ. טוב, בוא נבדוק איך עברה הפסקה לשתי הקבוצות. רומי, ספרי לנו. אמר עונה. רגע, רומי מתנתקת לנו. ננסה שוב. תום שם טוב. לנגנץ, אשדוד רוצה לפתוח בגול את המחצית הזו. טוב מאוד, בשביל מה הדחיפות המותר בשעות האלו? ועדן ג'ינג'י נחשבילי מורחק בפעם הראשונה. זה לא מראה כמה אתה שחקן יותר טוב אם אתה דוחף את השחקן עכשיו החוצה מחוץ למגרש. תעשה את הפאול, אתה רוצה להמשיך איתו עוד קצת, בסדר, אבל עכשיו דחוף אותו החוצה, לא מועיל. בואו ננסה לשמוע את רומי. ניסים פלח רוצה לעלות, הוא מדבר המון על האגרסיביות במשחק, הוא רוצה להרגיש שהשחקנים שלו הם באמת רוצים את הניצחון יותר מאשדוד, ובאשדוד באמת אולג בוטנקו, השחקנים שלו תשחררו, יותר תשתחררו ותתחילו לשחק, אתם כרגע לא משחקים. תודה רומי, הנה הכדור הזה של גאבור לנגנץ. 75 שניות במחצית השנייה, בן גוזי מחטיא, והכדור הזה של ממקף חולון, משחק הגנה טוב של הכחולים. כן, בשחקן פחות, מצליחים להגיע למצב זריקה סביר של בן גוזי, הכחולים עושים עבודה טובה. אורון ברגיל פתח בשער של ממקף חולון, אגב, שורים לא הרשימו במהלך המחצית לא, הראשונה. לא. שם טוב וסטויקוביץ' עם באזור ה-17-18 אחוז, 20 אחוזים לאור קנני, 3-15. ברגיל, עלה רק לבנדלים, זה 1-3. מה זה הבלגן הזה? יש שם, מנסים לעשות איזשהו תרגיל של חולון, בסוף השחקן מקבל את הכדור בעמידה, מכדרר, והנה שוב פעם נגמר כל התרגיל. אין שום טעם בתרגילים כאלו שלא מסיימים עם שחקן שמגיע בתנועה לזריקה. כמו הזריקה הזאת. הלו! כובש בנון שלט. עם החשימה יש בזריקה כל כך חזקה, הכדור נכנס פנימה וזה אפילו מטעה תום שם טוב שלא מצליח להגיב. שממקף חלון כובשת בחיסרון מספרי, לנגנץ נעצר אצל אורון ברגיל, שוער ארוך עם רגליים ארוכות. פתיחה טובה של ברגיל עם שתי עצירות, עצירה אחת מהפינה, עצירה אחת מהמרכז, ואשדוד שהייתה עם שחקן יותר, היא במינוס שער. אתה יודע, לנגנץ, יש... אתה לא בתחום החקלאות, אודי, נכון? פחות. אבל יש גם תרנגולות שנקראות לונג הון, יש גם בקר שנקרא לונג הון, ככה מינים של חובבי בשר ועוף. פחות בקי בתחום הזה, אבל בהחלט... אל תגיד שאתה צמחוני. לא, החוק מזה, אני אומר, השמות הם פחות מה שאני יודע. הבנתי. את החלק השני של הלאכול. אני לא אספר לך על בקר בטפורד, אני אשמור את זה לפעם אחרת. הנה לנו זר, זה בשם בן הפורד או משהו כזה. זה תהיה הזדמנות. על הקו, גבל קאץ, כבש כבר 3 פעמים משם. סטויקוביץ' מולו. יובל קאץ כיוון הפעם, סטויקוביץ' חיפש את הזריקה למטה, חיפש את הטעיה תנועה, במקום זה יובל עושה יפה, מוריד את הכף יד טיפה למטה, מוריד אבל משחרר את הכדור לחיבור, יופי של זריקה של יובל. החפירות של אימא עוזרות, כי הוא כבר הפקיע 6 שערים במשחק. אתה חכה שהיא תגיד לו שהוא היה צריך להיות עם 7 כבר בשלב הזה. 16-14, ממקף חולון, פותחת טוב ו... מובילה כמו שהיא הובילה לקראת סיום המחצית הראשונה בשני שערים. בחיים זה לא אמור להיות 2 דקות, ואם אתה נופל פה בפח ומוציא 2 דקות, למה? שטות גמורה. למה לא? יותם נעצר לפני שהוא קיבל את המכה, אנחנו תכף נראה את זה. עושה פה את הטעיית, נעצר פה, והולך אחורה ונופל. אתה רוצה להגיד לי שעל זה צריך ל2 דקות? אני לא יודע אם הוא, אתה יודע, אם הוא עושה את זה בצורה מכוונת, לדעתי פשוט פגע בו. יכול להיות. היה נראה שהוא נעצר לפני. רגע, זה 2 דקות או לא? כן, בסוף? קיבל 2 דקות. אני רואה שהוא נשאר על המגרש, מי זה? אביעד בן זימן? כרגע חולון עם 5 שחקני הגנה, זה אני רואה. והופיע להם 2 דקות מטה, כן, 2 דקות. אבל היה מספר 8 שעשתה עבור. כן, והוא נשאר על המגרש, נשאר על המגרש, כן. אביעד בן זימן היה צריך לקבל את ה2 דקות, ומי קיבל? לא ברור.
מי בחוץ? ג'ינג'י בחוץ, אבל הוא כבר ג'ינג'י כבר קיבל את השתי דקות. אז אני לא יודע מי... לא יודע. זה מוזר. בכל מקרה, החלטה מעט תמוהה. פטריק אובינה מקבל את ההרחקה הזו, וטל הרשקוביץ כובש. יצאו פה עכשיו כל שחקני אשדוד בערך לחילוף, הם כרגע עם שחקן פחות על המגרש, וגוזי חוזר למגרש. פטריק אובינה מורחק בפעם השנייה. מוזר, לא? פטריק אובינה פה. הוא על המגרש, אז איך זה יכול להיות? אין לי מושג. אז מי מורחק בחולון? אף, אין קול ואין עונה מהמזכירות. זה מהמזכירות רומי קיבלה את זה. ואיזה זורק עוד פעם למרכז השער. שתי זריקות יש לו מחצית, שתיהן למרכז השער. אז פיליפ קלו, קלו כל הקיצים, לא? פיליפ קלו, הוא לא היה ליד האירוע בכלל. טוב, זה נכון? אבל הוא בחוץ, זה מוזר. בסוף הוא בחוץ. כן, זה מוזר. הוא גם קיבל את השתי דקות והוא גם על הספסל, ניקח את זה בתור זה שהוא קיבל. זה מה שהם עושים מהמזכירות. נו. איזו הגנה. מה, זה לא היה נקי? אסור לו לעשות את זה, אסור לו, גם אם זה נקי. אסור לו לשלוח יד לכיוון הזורק, אם הוא פגע. מקבל אדום. זה אדום, בוודאי. יכול עד מחר להגיד שהוא עשה את זה בטעות, זה לא משנה. כזאת שטות. טוב, באמת, חולון יורה לעצמה פה ברגליים על כלום. חולון מאבדת, בוא נראה את זה שוב. כן, כן, שתי דקות. עכשיו תראה, עושה חכם טל הרשקוביץ ועולה לזרוק עליו. אבל פיליפ, פטריק פצוץ צריך לעמוד יציב. אם הוא עומד יציב ולא מרים ידיים, זה כלום. אז פטריק אובינה מורחק באדום, מסיים את המשחק הזה. ל-50 שניות, מ"כ חולון עם שני שחקנים פחות, על הקו יותם טל. אגב, אם אתה שואל אותי האם חולון ניזוק הקשות מזה שפטריק עוזב, אם איך שהוא שיחק בינתיים, לא. כי יש לך את מוסינדי שייכנס ויעשה עבודה טובה יותר, וצד שני, עכשיו בחיסרות של שני שחקנים. יותם טל על הקו, יותם טל כבש פעם אחת מקו שבעת המטרים, מולו ברגיל, וזה הולך מהשוויון 16, שלושה שערים ליותם טל. יותם עושה מה שטל לא עשה קודם, שזה זריקה ראשונה לכיוון הכיס, ואז הטייה של זריקה של אותו דבר, ואז יש לך את המקום בין הרגליים. בין הרגליים לא יכול לבוא כזריקה ראשונה, אתה חייב שיהיה זריקה שתכין את זה. סך כל 5 דקות מפתיחת המחצית השנייה של חצי גמר גביע המדינה. יופי, יובל. המחצית הראשונה הסתיימה בשוויון 14. חולון עם ארבעה נגד, נגד השישה של אשדוד. אביעד בן זימן בעמדת המרכז בחולון. מנסה את ליבגוט שהולך בכוח. זה יפה מאוד שם הגנה. חולון מקבל שחקן אחד בחזרה. עכשיו חוזר בראל אנציאנו. יש לו לבלות עם שחקן אחד פחות לעוד דקה אחת. בדיוק. והמומנטום יכול עכשיו לעבור צד לצד האדום. של חצי הגמר הזה, להפועל חולון, להפועל ראשון לציון, הפועל ראשון לציון, להפועל אשדוד שנמצאת בהתקפה. הפועל אשדוד הפעם. הפועל אספי אשדוד, שתוקפת עם יותם טל, למה הוא לא זורק לשער? כן. הוא היה כל כך לבד, הוא לא הבין למה הוא כל כך לבד, אז הוא מיד שחרר כדור לפינה. יותם טל ללנגנס. ההגנה של חולון עושה עבודה מאוד יפה, בשחקן פחות, מטיילת את אשדוד למצבי זריקה לא נוחים, אשדוד עוד לא מצליחה לצאת מזה כמו שצריך. הנה יותם טל, מטה ברגיל מצליח לעצור בכל זאת. יש שם כניסה אסורה של יותם טל, אני רואה, לא, זה לא של יותם. זה של קושמרו, והכדור שוער. אשדוד עם כל המומנטום שלה עדיין בטקו. עם ההרחקה של פטריק ועם כל זה שחולון הייתה במינוס 2, צריכה לצאת מזה יפה. אורון ברגיל כבר עם 4 עצירות במשחק, 3 מהשדה, 1 מהקו. עכשיו חוזר יוניש במ"כ חולון ועם מלאה, עם 6 שחקני שדה ושוער. מוסינדי תופס את עמדת המקשר הימני, הוא עם הכדור עכשיו. ג'ינג'י. ג'ינג'י לא פותח טוב את המחצית, כי גם עכשיו הוא תקע את הכדור, תמשיך את הכדור הלאה, תיכנס לקצב של המשחק. עבירה של ביטרמן, כדור משבעה מטרים. ביטרמן עם רגל בתוך הרחבה, אין מה לעשות. הוא נותן עבודה בהגנה, יוסי ביטרמן. הוא עושה עבודה מצוינת, אבל תראה פה עם רגל ימין. כן. האמת שיכול להיות, עכשיו שאני רואה בו, אני חוזר, יכול להיות שזה גבולי. אבל לא, הוא היה בפנים, לדעתי הוא היה בפנים.
בפנים זה פנדל. יובל כץ, מחדיר! סטופ של טוב שם טוב. טוב שם טוב מלטף שם בקצה הרגל את הכדור. וטוב שם טוב, בינתיים עם יופי של עבודה בשער. ניסה ללכת על זריקה מהירה יובל כץ, מיד אחרי השריקה, עד עכשיו הוא תמיד עשה הטעיה, הוא חשב שהשוער לא ילך לכדור, הלך טוב, ליטף את הכדור כמו שאמרת. ולאשדוד סוף סוף יש עצירת פנדל. אני רואה גם את אמא של תום שם טוב ביציע ממולנו, אבל היא לא, זה איש אומרת, אתה יודע, על פסון, היא לא צועקת כמו אמא של יובל כץ. פחות צועקת, כן. ואם כן, אנחנו לא שומעים אותה כי רחוקה מאיתנו. אתה יכול להסביר לי איך הכדור הזה הגיע בכלל להרשקוביץ מניסיון להצליב את לנגנץ? אשדוד, כל כדור שמתעופף באוויר מגיע איכשהו אליהם. איזה סריקה, זה השער החמישי שלו, הראשון במחצית השנייה, 17-16, הפועל אשדוד ששוב נחלצת כאן ממינוס שני שערים ליתרון. פשוט קלאסי חצי גמר גביע מה שקורה פה. הקבוצה עם המומנטום, מאבדת את היתרון, הקבוצה שאין לה, לא הולך לה כלום, פתאום תופסת את היתרון. אין כרגע קבוצה שאתה אומר היא הרבה יותר טובה מהשנייה. טוב, משחק ההתקפה של מנקף חולון תקוע. ג'ינג'י? גם זה היה פאול נגד. שוב טוב, שם טוב. ג'ינג'י. אתה יודע מה, עזוב, בוא נחמיא לטום שם טוב. בטח. לא, עם עצירה שלישית, כמו החצית הזאת. עושה מומנטום טוב לאשדוד. אבל ההגנה של אשדוד מאפשרת המון צריקות נוחות וקלות. רק שהפעם, השוער שלהם לוקח את הכדור. עוד מעט אנחנו מעיפים שליש מהמחצית השנייה. המאבק על הכרטיס הראשון לגמר גביע המדינה 2019. שי הרשקוביץ יחדש משחק להפועל אשדוד שרוצה להוביל בשני שערים. עבירה של קושמרו? לא, לא, עבירה של עדן ג'ינג'י. זה לא יכול להיות פאול נגד אם אתה זז עם הרגליים תוך כדי הפאול. דאבור לנגנץ, יותם טל. מוסינדי עושה עבודה טובה. מוסינדי. במעט דקות שלו על המגרש, מוסינדי עושה עבודה יפה בינתיים. אבל צריך לזרוק לשער, מה שהוא לא עשה במחצית השנייה. לנגנץ, ברגיל! ברגיל, כן. חולון חייבת שער, וזה יורד לפינה. יובל כץ מטה, ושוב ברמו. והכדור הזה יהיה של הפועל אשדוד. טוב שם טוב, נותן הצגה במחצית הזו. נועל את השער! נועל את השער, מנסה הפעם יובל קאט קצת יותר מדי להתחכם, עושה הטעיה תום שם טוב עושה יוליאן סטרט. תום שם טוב עושה יוליאן סטרט, כן. בקישוף הזה, נראה לי שהוא כבר, נראה לי שיוליאן כבר קיבל את ה... בפני עצמו את החמש דקות האלו שבהם שום כדור לא ייכנס לשער לא משנה מה. בהחלט נשמע כמו... תום שם טוב עושה תום שם טוב. 17-6 הפועל אשדוד. 17-16 הפועל אשדוד. הם חייבים לנצל את המומנטום הזה של השוער שלהם, לעלות פה לשניים יתרון ולא להתעקע בצורה כזאת בהתקפה. מצד שני, יש פה מקום לתרגיל, שייתן פה איזה תנועה, איזושהי תנועה שתשחרר שחקן לזריקה. הנה, הוא מנסה לעשות את זה פה עם הרשקוביץ. לנגנץ, יותם טל, גורמן רודף אחריו, עובר עבירה שם. עושים יפה הגנה, השחקנים של חולון, מאוד מאוד יפה שומרים. שמע, עזרת מצוינת של ברל אנציאנו עכשיו. אשדוד כבדים עכשיו, לא מצליחים לייצר מצבים של זריקה של 1-0, כל הזמן עם עבירות ודחיפות של חולון. עבודה טובה של השחקנים בכחול. ליותם טל, מחטיא את המסגרת. האם חולון סוף סוף תבקיע שער, היא תקועה בדקות האחרונות? מתחילת המחצית עם שני שערים. שני שערים בלבד ביותר מ-11 דקות, וזה פסק זמן של ניסים פלח. הגיע בזמן. הוא רוצה להראות לחבר'ה שלו שהם משחקים כבר 11 דקות והבקיעו רק שני שערים. אני לא בטוח שהם יודעים את זה אפילו. אבי אגנב, פיליפ. חבר'ה, רק יהיו מרוכזים, אבל... סוד קופ. נמשיך. היי, חבר'ה, יאללה. יאללה, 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 יאללה. י
טוב, בואו נראה את שני השוערים, כי בינתיים הם דומיננטיים מאוד. אם אנחנו מקבלים כמה? 5 שערים מפתיחת המחצית השנייה בסך הכל. כן, דיברנו על זה שהשוערים לא עשו כלום כמעט במחצית הראשונה, אז המצב התהפך, שחקני התקפה לא מצליחים להכניע אותם. פה שם טוב עם עצירה מהפינה, אורון ברגיל בצד השני, ראינו כמה עצירות יפות שלו, כולל פנדל. שתי הקבוצות בינתיים במחצית הזאת עושים מה שצריך. אורון בעצם לא לקח את הפנדל במחצית הזאת, לקח מחצית קודמת. כן, אבל נתן עצירות במשחק פתוח. חוזרים מפסק הזמן של ניסים פלח, ממקף חולון, בפיגור שער, 11 דקות, כמעט 12 דקות מלאות, בעוד 20 שניות. מוסינדי בעמדת המרכז, זהו ג'ינג'ינר חשבילי. זה דווקא הרכב מוזר שמוסינדי הוא המרכז, אבל כנראה שזה בדיוק נועד בשביל הדבר הזה. עדן חומר וכובש, הנה שברו שם את המצור. תרגיל פנטסטי של ניסים פלח, מה שהוא עשה, הוא עשה העמסה לצד אחד. פיבוט עולה גבוה, מיד יורד חזרה למטה, ופתאום יש לך 4-3 בצד ימין. ההגנה של אשדוד לא ידע איך להגיב לזה. באמת תרגיל פנטסטי של ניסים. קלדרון קו אחורי באשדוד עם לנגנס ועם יותם טל. לנגנס, דור קלדרון לא יכול לחדור פנימה. כן, ברן לנציאנו בינתיים מחצית מצוינת מבחינה הגנתית, הרבה עבירות, והוא גם נשמע בשתי דקות. הוא חיה רע בהגנה. כן, והוא נמנע משתי דקות, כמו שהוא לא עשה מחצית ראשונה. קלדרון, יותם טל. יופי, אורון ברגיל, ויופי של הגנה של חולון, ממשיכים לעשות עצירות. ויכולים להחזיר לעצמם את היתרון. יובל קץ הולך, איזה שער נהדר! 18-17, מרקף חולון. יובל קץ עושה פה טוב, מתאושש מההחטאה הקודמת, לא מתחכם, עולה, טיל לחיבור הרחוק. קשה מאוד לשוער לקחת את זה. 7 שערים שלו, 3 הם שערי שדה. חולון חוזרת ממינוס 2. כן, אשדוד הייתה עם כל המומנטום, עם הרחקות של חולון, ועכשיו חולון נראית הרבה יותר טוב. קלדרון, שמאו, לנגץ, מי לוקח זריקה בהפועל אשדוד, לחץ טוב של עדן ג'ינג'ר מחשבילי. להפועל אשדוד יש שתי שחקני פינה מאוד יעילים, טובים, לא מקבלים כדורים. לא מקבלים כדור. אף מקשר לא אומר, אולי אני אתפור פשוט חזק בין 2-1 ושחרר כדור, זה לא קורה. מהצד השני, אתה רואה את חולון, עוד כדור ליובל קץ, עוד כדור ליובל קץ. יופי של הגנה של פיליפ. מה שניסים פלח ניסה לעשות בהתחלה, שזה לעשות סבב של השחקנים שלו, שכולם כל הזמן יהיו טריים. זה עובד עכשיו, כי פיליפ נראה מאוד טרי על הרגליים, מקבל פה החלטות טובות במרכז ההגנה של חולון. בפברואר 2015, ממקף חולון הייתה במעמד הזה, פגשה אז את מכבי ראשון, הפסידה בהיכל מטרווסט ברעננה 35-26. ניסים פלח היה אז הקפטן של ממקף חולון. הרבה שנים תפס שם את עמדת הפינה. 16 דקות לסיום המשחק הזה, החטאה של קושמרו, חולון תוכל לחזור לראשונה, מאז המחצית הראשונה, ליתרון של 2 שערים על הפועל אשדוד. התקפות של אשדוד נראות רע, פשוט לא מצליחים להגיע למצבי זריקה טובים. המעט שהם כן הצליחו, רון ברגיל לקח, כרגע תקועים בהתקפה בצורה מאוד בולטת לעין. מה זה מדהים, אתה מגיע לכזה שלב של אמצע הדרך במחצית השנייה, ואתה מבין שחולון יכולה לעשות סנסציה, שער גדול של מוסינדי. מוסינדי עושה בשכל, הוא לא נמשך אל הפינה וסוגר לעצמו זווית, אלא להפך, הוא פותח לאמצע. פסק זמן שלא לקוטנקו, הוא כבר מריח צרות. דניאל מוסינדי עם השער השלישי שלו הראשון במחצית הזו. צריך לשחרר את התקיעה בהתקפה.
סוף סוף מהלך של עדן שהלך כמו שצריך, מחצית שנייה לקח לו זמן להיכנס, אבל אז עם האסיסט בו ועם השאר חדירה, עדן ג'ינג'י הוא הלב החי של ההתקפה, הנשמה החיה של ההתקפה החולונית, הוא חייב לקחת על עצמו כדי להמשיך להוביל את חולון קדימה, שני שערים הבדל, זה הרבה בזכותו במה שהוא עושה בהתקפה. קלדרון בדיוק 15 דקות לסיום וקלדרון מאבד כדור, זה נופל אצל מוסינדי, הלחץ עושה את שלו. האם בפעם הראשונה הערב במקו חולון עולה ליתרון 3 שערים? את התשובה נקבל בשניות הקרובות. קודם כל ההגנה של חולון, שפו ענק, פשוט שחקים מצוין. זה נכון שאשדוד היא זאת שתקועה, אבל יש בצד השני הגנה שעושה פאולים, לא יוצאת גבוה, אף שחקן של אשדוד לא מייצר איום מרחוק, ותמטל כרגע על הספסל, אז הוא לא יכול לייצר איום מרחוק. מה זה מדהים, יש להם את מוסינדי, מוסינדי בן כמה, בן 18? מוסינדי... בן 17. נתיב כבר 18. יכול להיות שהוא כבר עבר נסף, אבל עדיין, ילד. הנה מוסינדי. איזה גול! יש לו יד שמאל קטנית לדניאל מוסינדי. 20-17 במקף חולון. ותודה לרן מלובני שכיוון אותו לכיוון השער עם הצהרה על גיל צעיר. להצלחה לאשדוד להתאושש מול דבר כזה, קבוצה שנמצאת במומנטום מצד אחד בהתקפה ובהגנה לא מאפשרת כלום. הנה עוד פעם ניסים פלח עושה שם את ההחלפה הזאת, עכשיו זה גורמן בפנים בהגנה. תראה את הלחץ על טל הרשקוביץ' שמנסה לקבל כדורים, פשוט לא יורדים אליו. לנגץ רק מביט שמאלה ולא מביט ימינה אל הפינה. זה יהיה כדור מ9 מטרים להמשך התקפה של הפועל אשדוד, הזמן רץ. אשדוד גם לא עושה תרגילים. האם מנקף חולון מתקרבת לגמר גביע המדינה? אם אתה שואל אותי עכשיו, אני לא רואה איך הם לא עולים לגמר. משהו צריך לקרות פה לאשדוד, להפוך לקבוצה אחרת, כי הם כקבוצה לא מתפקדים. איבוד כדור נוסף, חולון יכולה עכשיו להגדיל את היתרון שלה בשער נוסף. לא להאמין. כן, הפסק זמן שאולי קצת פספסנו אצל אולג, הוא דיבר על להניע כדור מהר מצד לצד, אבל הם עושים את זה, הם פשוט לא הולכים לשער. הם מניעים ומניעים על סרק, זה לא הנעת כדור. אתה צריך למשוך מגן אליך ולשחרר, למשוך ולשחרר. במקום זה הם פשוט מניעים מאחד לשני מהר, לא קורה שום דבר. מוסינדי, קיבל את הביטחון שלו, אבל לא ממהר לזרוק לשער. הנה ג'ינג'י נחשבילי. מוסינדי מוריד לפינה לליפגוט. מעל השער, יציאה מצוינת. מצוינת, טוב שם טוב. מצוינת, כי הם הניעו את הכדור כמו שצריך. אבל ראית שאיכשהו עולה חן ליפגוט, הוא רואה כבר את שם טוב מול העיניים שלו. ושים לב ש... אולג בוטנקו ממשיך עם תום שם טוב בשער, סטויקוביץ' יושב על הספסל. תשמע, הוא קיבל 6 שערים ב-17 דקות, זה יופי של מחצית מבחינת תום שם טוב. זה שהקבוצה שלו הבקיעה רק 3. כדור מ-7 מטרים, חוזר יותם טל באשדוד בכדי לזרוק את הכדור הזה. כניסה מצוינת של קושמר, הוא אמר בהתקפה עומדת לא הולך, אני אנצל את משחק המעבר, חדר חזק מאוד לאמצע, ואומנם 3 שחקנים היו שם, אבל הם לא הצליחו למנוע ממנו להיכנס. טל מול ברגיל. שיטם טל מבקיע. איך בצד אחד עצירה של שם טוב מונעת עלייה ל4 הפרש, מהצד השני מיד זה 2 ואז פתאום 2 הפרש, זה לא נורא. זה נקודות קטנות כאלו של מומנטום שיכלו לעשות את כל ההבדל. ארבעה שערים הערב ליותם טל, 3 מקו 7 המטרים, 20-18, במקף חולון בהתקפה. האם היא תעשה כאן הערב סנסציה, אבל היא מאבדת כדור. קלדרון מעיף את אשדוד להתקפה הזאת. ביטרמן נותן לבן גוזי. כל כך יעיל בן גוזי, רק בן 20, אבל עם סיומת קטלנית לשער, קבל את ההחלטות הנכונות, מתי להקשיב, מתי לזרוק חזק. והנה כמו כלום, אשדוד חוזרת למשחק. פיליפ קלו.
לשמור על הכדור, עדן דינג'י נחשבילי. כן, לכדרר שם ליד ביטרמן זה לא נראה לי כמו החלטה נכונה. חשבנו שחולון מתקרבת ליתרון של 4 שערים, בינתיים אשדוד מוחקת 2 שערים מהיתרון של הכחולים. אנחנו עם 11 דקות 8 שניות לסיום חצי הגמר הזה, 8:15, מכבי ראשון, א' רב נס ציונה. יהיה מעניין לראות אם הם ינצלו סוף סוף אולי קצת את היד של פיליפ, לעשות לו איזה תרגיל של זריקה מרחוק. פיליפ היום עם 2 שערים בלבד. והנה קלדרון יוצא באדום. זו פעם שלישית של דור קלדרון, ודור קלדרון מסיים את המשחק הזה בכרטיס אדום. גם להפועל אשדוד יש שחקן שמוחק, אבל להבדיל, קלדרון הוא אקס פקטור. אובינה היה מאוד חלש היום בחולון. תראה, היציאה של אובינה רק חיזקה את חולון, כי אם הוא סינדי פה על המגרש עושה ניסים ונפלאות. קלדרון אמנם היה חלש היום, לא כבש, סך הכל שחקן, לא כבש, שחקן מאוד חזק של אשדוד, שיכולת לצפות ממנו בעשר דקות האחרונות להרים את המשחק שלו, ועכשיו יצטרך לצפות מהצד מהדקות האחרונות. ג'ינג'ן הרשבילי, חוסינדי, שערוב שלו, הילד מפציץ. זה קבלת החלטות נגד התנועה של ההגנה, לחדור ימין, שמאל, חסימה של יוניש לא מאפשרת לביטרמן להגיע לעזור, או במקרה הזה להרשקוביץ. פשוט קבלת החלטות מצוינת. הוא כבר לא ילד, אבל אני חייב להגיד לך שהילד הזה, הילד הזה ענק. פנטסטי. 5 שערים של דניאל מוסינדי, 21-19 מקו חולון. מול קבוצה חסרה שחקן אחד, הפועל אשדוד, 10 דקות ועוד כמה שניות לסיום המשחק. קושמרו, האם הפועל אשדוד שנה שנייה ברציפות תעוף בחצי גמר הגביע ולא תעלה לגמר? כמה הם עולים גבוה, חבר'ה של חולון, לא מאפשרים את ההנעת סרק הזאת של אשדוד, באים, לוחצים אותם, כל אחד מקבל פאול ועוד פאול. לנגנס, ידים, יופי, איבוד כדור של הפועל אשדוד, הנה יובל קאץ, הולך לבד וכובש! 22-19, מרקף חולון רוצה גמר, וטוב שם טוב נפגע. כן, נפגע כי יובל נחת עליו, הוא פגע בו אחרי הזריקה. באיזה ערב נהדר לי, יובל קאץ עם 8 שערים. אופן בסקור הערב במשחק הזה. הנה, תראה פה, קיבל ממנו מכה אחרי הנחיתה, אבל עשה יפה ווידע שהוא בסדר לפני שהוא קם לחגוג. תשמע, זה אמנם רק 3 הפרש, אבל מרגיש כאילו אשדוד חסר לה משהו, חסר לה איזשהו תנועה טובה בהתקפה, משהו שמייצר איזשהו התקפיות פנימה, חדירה, הכל. הפועל אשדוד עם חיסרון מספרי, עוד 28 שניות מוותרת על שוער. ולנגנס מבקיע ומנצל את הספלית הנהדרת שלו. שער 6 לגבו לנגנס, 2 בלבד במחצית הזו. זה אולי מסביר לנו כמה אשדוד תקועה. יכול להיות שאנחנו רואים פה איזה תסמין אצל לנגנס. מחצית ראשונה מצוינת, לוקח על עצמו. גם מול מכבי ראשון זה היה נעלם לנו. ראית כמה זה פשוט? הולך ועולה לזרוק. רק 6 שערים כבשה הפועל אשדוד במחצית הזו. לנגנס לא מצליח לעצור את פיליפ קלו. חייב לקבל שם פאול פיליפ קלו. לנגנס לא שיחק כמעט הגנה עד עכשיו, אבל בגלל ההרחקה של קלדרון חייב לשחק. ושים לב, שוב הכדורים לא יורדים לפינה. אולי עכשיו בוינגוזי, טל הרשקוביץ לדעתי קיבל כדור אחד במחצית הזו. אחד! כן. טל הרשקוביץ, השחקן הכי מבוזבז כרגע באשדוד, כי כישרון יש לו, אז גם למתפרצות הוא לא מקבל, וגם לא במשחק עומד. לנגנס אפילו לא רואה אותו. והשעון מתחיל להיות משמעותי. ומה שקורה כאן הערב בחצי גמר גביע המדינה במנה הראשונה מבין 2. יופי, עומרי. קושמרו עושה גול חשוב מאוד, עומרי קושמרו. ועושה את זה בפעם השנייה בלבד הערב. תזכיר, דור קלדרון הורחק באדום. זאת לא הטעיה מובנת מאליה, זה נקרא שמאל-ימין חזרה. זה דורש כדרור מיד עם הסיום של השמאל, אבל הוא עושה את זה כל כך מהר שעמדה מספר 2 לא צריכה להגיע לעזור. אלה מהכדורסל יקפצו ויגידו, נו, מה הוא מבלבל את המוח? איך הם עושים את זה? צעד וחצי. אבל אל תשכחו איזה כדור גדול יש לכם בכדורסל. נכון, נכון. לכדרר ככה מול שחקני הגנה ולתפוס ולהשתלט. לא פשוט, עם כל כך הרבה דבק גם. קלו.
יאללה, בוא נראה אם אשדוד מסוגלת להרים את עצמה עכשיו, לתת איזה שניים, שלושה סטופים, לעזר בתום שם טוב. האם ממקף חולון מסוגלת להוסיף עוד קצת שמן למדורה? לא הרבה. לא הרבה. עוד קצת רגל על הגז. קלו. איזו זריקה של פיליפ קלו! יואו, איזה גול! אמרתי לך, אין למה להתקרב, תראה מאיפה זורק. מחוץ לתשע, פאף! קשה מאוד לעצור כדור כזה, והנה סטויקוביץ' חוזר לשער, תום שם טוב, פתח את המחצית מצוין, עכשיו קצת נחלש, עכשיו אולי סטויקוביץ' יביא קשה. 24-21, פחות מ-7 דקות לסיום חצי גמר גביע המדינה. קושמרו מסתובב, קיבל עבירה. אם השחקנים של אשדוד מתלוננים על זה שעושים עליהם עבירה, אני אומר שההגנה של חולון עושה מה שצריך. הגברת קץ מאחורינו מבקשת לשמור את קושמרו. לנגנץ. בינתיים מה שהיא אמרה... קיבלה החלטה טקטית, כן? קיבלה החלטה טקטית. היא מקבלת החלטות נכונות. תזיזו את ההגנה שלך לכיוון השחקן שהבקיע הרגע גול. שמע נכון. קושמרו זורק. והנה. הוא נעצר אצל ברגיל, והכדור הזה יהיה של הפועל אשדוד קרן. כן. שחקן של חולון מגיע שם רגע לפני ביטרמן. דוחף את הכדור לקרן, בראל אנציאנו היום עם הגנת ברזל, פשוט הגנת ברזל, הכל מתחיל ממנו, הוא יוצא גבוה, הנה עכשיו הוא גם מצליח להעיף את הכדור, באמת, משחק הקרבה הפנטסטי של בראל הקפטן, שאמרו לנו שהוא פצוע, רומי דיברה על זה לפני, ועם זאת, נותן את כל מה שהוא יכול. אולג בוטנקו מוכן כבר עם הכרטיס הירוק לבקש טיים אאוט. זה יהיה האחרון שלו אם הוא לוקח. אז הוא מחכה. טל הרשקוביץ, יותם טל. איך זה לא פסיבי, נו? עכשיו, עוד כדור, איזו הגנה של ממקף חולון. אולג בוטנקו עוד רגע מפרק מישהו. אנחנו מתקרבים לחמש הדקות האחרונות בחולון, מריחים היסטוריה. הנה, יש לנו עוד פעם את התרגיל הזה של מוסינדי במרכז, מלי במרכז, ג'ינג'י בכלל הימני ביד במקשר, אבל הנה יש את ה-X וג'ינג'י יגיע עכשיו בתנועה. עכשיו מוסינדי, מחפש את השער, מלא את סטויקוביץ', וזה יתרון C של ממקף חולון 25-21, 4 שערי הפרש. מוסינדי הוא ה-X פקטור היום, לא ידענו כמה הוא ייתן, כי בכל זאת יש לחולון שני זרים בעיקר בשוטרים, אבל מוסינדי בעיקר פנטסטי. בואו נראה אם אשדוד מצליחים סוף סוף לחזור. קושמרו, אין שעה. למה? כי אין שעה, הוא נכנס פנימה. נכנס להרחבה. הוא עשה פה הקפצה כפולה, מותר לו, הוא מקבל את היתרון. בואו נראה מה היה פה, ניטר, כפולה, כן, אבל הוא נחת בפנים, לא יודע. עוד פעם לנגנץ לא זורק, שיזרוק כבר. תשמע, אם נחזור אחורה לתבורת ימי קריית שערי תעליזים, אז יכול להיות ששם, היסטורית, היו ימים של גמרים וכולי. ממקף חולון בפרסיה הזו מעולם לא הייתה שם. נכון. 4 דקות מפרידות בינה לבין הופעה היסטורית בגמר, ויותם טל אומר חכו, אל תמהרו לחגוג. כן. טוב, אם אשדוד עכשיו תקבל את זה מיותם טל ומקושמרו וקצת תרים את ההגנה, יש לה סיכוי, אבל הדגש פה הוא על ההגנה של אשדוד, שהתחיל את המחצית הזאת מצוין, ופשוט אין קול ואין עונה בדקות האחרונות. היציאה של קלדרון מאוד פגעה באשדוד בהגנה. מוסידי מנסה את החדירה, יש עליו עבירה. הגנה טובה של קושמרו. אמנם הוא לבדו אחד מול אחד, אבל נצליח לעצור אותו. חצי גמר גביע המדינה, גם אודי סיידנר פה, וגם אמא של יובל כץ, שם למעלה ביציע. כן. ואפילו רומי קפלן. השקטה, הידועה בכינויה השקטה. האם אנחנו רואים סנסציה כאן הערב? הכדור הולך שם. ענק, עדן. תראה איזה כדור נהדר. קלו בדקות הללו, יורה ופוגע כמו צלף. תשמע, שפו ענק לניסים פלח, המאמן של חולון, הפך את פיליפ קלו לשחקן קבוצתי שקודם כל חושב על המסירה ועל הירידה לקו, ורק אז על הזריקה לשער, זה יפה לראות.
אגב, העדכון מחולון שמחולון לא חוו אף פעם גמר. זאת תהיה הפעלה היסטורית, אבל זה עדיין לא נגמר. טל הרשקוביץ סוף סוף כובש במחצית הזו, שער ראשון שלו במחצית השנייה. החלטה מעניינת למסור לטל הרשקוביץ, שהוא בעצם שחקן פינה מצוין, בדקה 27 וחצי של המחצית פעם ראשונה לגול. לא יודע איך לא חשבו על זה קודם. או בעצם היה לו גול בתחילת המחצית. בוא נראה את חולון, בעוד התקפה ליוניש, אין שם שער, יש, אבל בתוך ההגעה הוא בתוך הרחבת ששת המטרים הרשקוביץ, ולכן זה פנדל. אם סטויקוביץ' נותן פה עצירה, יש עוד סיכוי, אם זה גול, ארבע הפרש, דקה וחצי לסוף. גם אשדוד שעשתה את זה מול מכבי ראשון, אני לא רואה אותה עושה את זה כאן. כי ההגנה של חולון פשוט במחצית הזאת היא פנטסטית. 9 שערים במחצית, זאת הגנה וזה שוער אורון ברגיל שנותנים פה עבודה. יבקיע? מבקיע קלו. נראה לי נגמר הסיפור. וואו, זה מתקרב כאן לסנסציה אדירה. מ"כ חולון עומדת לפני ההפלה ההיסטורית לגמר גביע המדינה. זה איפה? איפה לנגנץ מתעורר עכשיו? באמת, אני משתגע. כן, זה קצת באיחור, לא? דיברנו על זה שאין לאשדוד גולר. אין לאחד שהולכת אליה כשהמשחק תקוע. אבל הוא צריך להיות זה. זה התפקיד שלו. שזה הביאו אותו לקבוצה. וואו, מוסינדי! דניאל מוסינדי! נותן כאן הצגה בגיל 18, 7 שערים שלו בחצי גמר גביע המדינה. מ"כ חולון תעלה הערב לגמר ותעשה את זה בסנסציה, בצורה מדהימה ולראשונה בתולדותיה. לראשונה בתולדותיה עם הגנה פנטסטית ועם עבודה נכונה מאוד של ניסים פלאח, חילק את הדקות בין השחקנים. בראל אנציאנו מרכז הגנה עם עוד עבירה פה. וואה. לא מתרגש מזה שיש פה שחקן שלא מכבד את המשחק. לבוא אחרי העבירה שעושים עליך כשאתה במינוס 4 ולדחוף את השחקן פנימה. כן, זה איתי סוויסה, זה מיותר לחלוטין. אין סיבה. הקהל של חולוניה. זה כיף לראות פה את האווירה. יש להם קבוצת כדורסל נהדרת. מדהימה. אם אני לא טועה, ערב מאבק גדול בליגת האלופות של פיבה. ויש להם קבוצת כדוריד מפתיעה, שעולה ערב לגמר גביע המדינה. יש להם מחלקת נוער, מעל הכל, פנטסטית. עמית ריינסברג שנכנס עכשיו, בן 17, שחקן שאנחנו עוד נשמע עליו, יש לו כישרון ענק, גם בידיים, גם ברגליים. חמוש במשקפיים. מקבל פה כמה שניות אחרונות של המשחק. הפועל אשדוד תצא חבולה עמוקה מהמשחק הזה, זאת תהיה אכזבה גדולה, היא מפסידה. שנה שנייה ברציפות, בחצי גמר גביע המדינה. וגם השער הזה של טל הרשקוביץ, כמו הראשון שלו במחצית השנייה, מגיע באיחור, יש לו 5 שערים הערב. ענקים חולון, באמת ענקים, כל הכבוד. זהו, היסטוריה הערב הדייבים, מ"כ חולון בגמר גביע המדינה 2019. ניסים פלאח בעונה ראשונה על הקווים, מוביל את החבורה הצעירה המדהימה הזו לערב הענק של כדוריד. מגיעות מהן כל התשואות, כל הסמיכות וכל השמחות. כן, ערב שהתחיל אולי עם קצת מחשבות נוגות וקצת מחשבות על הטרגדיה, מסתיים פה ביופי, או יותר נכון, החצי הראשון שלו מסתיים פה ביופי של תוצאה, לראות את החבר'ה הצעירים האלו חוגגים. והאדומים הערב, של הכדוריד, וזה כיף. האדומים הערב של אולג פוטנקו עם אכזבה גדולה. אכזבה גדולה, ויהיה מעניין לראות איך הם ממשיכים מכאן, משחק שלישי, כמו שציינת, שהם כבר לא מנצחים, הדומיננציה של תחילת העונה כבר לא כאן. עד כמה הכדוריד יכול להיות מדהים? לפני כמה שלושה שבועות אמרו לנו, עזבו, סגור, מכבי ראשון, הפועל אשדוד יהיו בגמר. הגענו לשדר את המשחק ביניהם ביום שישי,
ואתה יודע, הדיבורים באוויר, גם של הקהל שם היה, אנחנו מול מכבי ראשון בגמר. כן, זה הפריוויו בעצם, על זה הם דיברו. ומה שעושה כאן ממקף חולון, קבוצה שכבר הייתה במקום האחרון העונה בליגה, ניצבת היום, מרחק נגיעה ממקום שמוביל המבחנים בסיום העונה, אבל נתנה סיבוב, פתחה את הסיבוב השני בצורה נהדרת, והעיפה את נרצליה, את א' ס' רמת השרון, הערב בעיפה, את הפועל אשדוד, סגנית המוליכה, מחצית גמר הגביע. משחק פנטסטי, הגנה, מחצית שנייה, משחק התקפי טוב, מחצית ראשונה, ובעיקר, מה זה, איזה ביצים יש לחבר'ה הצעירים האלו, ניהול משחק פנטסטי של ניסים פלח, פשוט מצוין. באמת, יופי של תוצאה של חולון, כי בעצם יכולים לבנות על זה עכשיו, לתת להם מומנטום גם לליגה. 28-25, משחק...